את הכוח לאהוב, ויש לך ידיים לחבק בלי לחשוב. עם את טיפת האושר אתה מוכן גם לקנות, יש סיכוי שיהיה לך טוב. היי דורון, ויש לך אולי אהבה ששומרת רק עליך והיא עדיין רק שלך. אל תיתן לזה ליפול לך מבין האצבעות, תגיד מתי כבר תתחיל לראות. לפני שתיעלם תסתכל ונראה את הכחול שבשמיים, ותגיד תודה שיש לך עיניים. יום אחד אני מגלה שבשבילי אתה היית כמו אוויר לנשימה. אל תיתן לי לחכות יותר מדי, אני לא רוצה שתבזבז את חיי. לפני שתיעלם תסתכל ותראה את הכחול שבשמיים, ותגיד תודה תסתכל ותראה את הכחול שבשמיים, ותגיד תודה שיש לך עיניים. אם יש לך את הכוח לאהוב, ויש לך רגליים לצאת אל הרחוב, אם אין טיפת האושר אתה מוכן גם לגנוב, יש סיכוי שיהיה לך טוב. לפני שתיעלם תסתכל ותראה את הכחול שבשמיים, ותגיד תודה שיש לך עיניים. לפני שתיעלם תסתכל ותראה את הכחול שבשמיים, ותגיד תודה שיש לך עיניים. אז יש לך את הכוח לאהוב. אני פולניה קשה, זה בעיה. אני נלחמת כבר כמה שנים במחלה חשוכת מרפא של פולניות חולות בה, שאלה שצוחקים עכשיו זה שמחה לאיד, תודה רבה, או השתתפות בצער, אחד משניהם, שניהם ביחד. בעיקר, מה קורה אחותי? תמסרי, לא, זה באמת, עם הרגל. תגיד, בכלל, אני טוענת שהיום בהופעות צריך הכל להשאיר פתוח. ביפרים, טלפונים, כאילו אם היינו עכשיו בבית, מה אתה סוגר? אנחנו בבית, לא? בסלון. חצי חיוך. בקיצור, אני רוצה להגיד לך משהו לגבי הפולניות, שאני מבינה כבר שאת לא שייכת למחלה הזאת. אנחנו לא יודעות ליהנות מדברים בזמן שהם קורים. אנחנו נזכרות ליהנות אחרי. נורא חבל. למה אני מספרת לכם את זה עכשיו? אנחנו למעשה היחסים שבינינו עכשיו או על סף עלייה או משבר. כי בעצם עברה חצי תוכנית, אנחנו שיר אחד לפני ההפסקה. עכשיו נגיד שזו מערכת יחסים, אנחנו כאילו התחלנו אחד עם השני בהתחלה, היה נורא מעניין. איזה כוסית, איזה מעניינת, איזה הכל. אחרי זה התרגלנו. גם לקלאודיה שיפר מתרגלים, לא? יפה, גם אתם התרגלתי אליכם, by the way, גם אתם לא המצאתם את המנוע. אבל, אנחנו גם, שימו לב שבהתחלה ישבתם סקופים כאלה, ניסיתם לעשות רושם. לאט לאט, כולם התקפלו ככה, כל אחד בתחצרות שלו. חבר'ה, אין מה לעשות, עוד נשארה חצי הופעה, אנחנו צריכים לעבור את זה יחד. עכשיו בואו נזדקף וננסה להכניס פלפל ליחסים. אם זאת הייתה אישה אחרת עכשיו, אני ממש חושבת שאני נגד בגידות בצורה קשה, אני חושבת שצריך ביחד לנסות, להרים את זה. עכשיו הגיע השיר של המופע, תחלמי בגדול. למה? יפה. כי ברגע הזה
ולפני ההפסקה אני רוצה שהיחסים שלנו יתעדכו כך שכולכם תלכו למטה, תשתכרו, כי אנחנו הבאנו יין, ואני נורא מודה עכשיו ליינות, אני מקווה שאני אגיד נכון את השם, חינאווי, וגבינות מטעם מחלבת שטראוס, ואנחנו רוצים שאתם תלכו, הקדמנו בעצם את שבועות, כי יצא שההופעה היא עכשיו. יפה. אחרי שתחזרו, נתחיל מחדש את היחסים, כאילו שדרגנו. הלכנו לסדנה כזאת, התרעננו. הולך? יפה. ולהשתכר, תמי, בהפסקה. לא לשבת כאילו הכריחו אותך, ממי. דווקא ביום היחיד שאין יצפן, את נראית כאילו ממש הכריחו אותך. לא, עוד מעט תרדי למטה, תשני כמה סיגריות.